אם אתם רוצים שהאתר שלכם יתקדם ב-SEO ואתם משתמשים בתוכן AI, זה הסרטון בשבילכם. אז אנתרופיק, החברה מאחורי קלוד, החליטה שבעצם היא רוצה להטמיע ווטרמרק בתוכן שקלוד מוציא אליכם. ולא, כל הטריקים מהעבר כבר לא יעבדו, אי אפשר לעשות העתק הדבק או כל מיני דברים כאלה, כי לא מדובר בסימונים שהם נסתרים בתוך הטקסט. אז מה בעצם קורה? נגיד ואתם מייצרים תוכן בקלוד, כל תוכן שאתם מייצרים עכשיו הוא בעצם מלוכלך במרכאות על ידי ווטרמרק. ומה הכוונה ווטרמרק? סדר המילים. המילים עצמם זה הווטרמרק, בסוף שקלוד משתמשים בו. לכם כרגע לפחות אנחנו לא יודעים מה סדר המילים או איזה מילים הוא מכניס או איזה הרכבי משפטים, הוא פשוט יכול לזהות איזה פאטרן מסוים שבו הוא כותב. מה אתם כן צריכים לעשות אם יש לכם תוכן AI? כן ליצור את התוכן ב-AI, אבל לשכתב כמה שיותר ממנו בצורה ידנית. דרך אגב, זה מה שהייתם צריכים לעשות גם לפני הווטרמרק, אז תתחילו לעשות את זה כבר עכשיו. אם אתם צריכים עזרה ב-SEO שלכם או בניהול הקמפיינים, אתם לא סומכים על סוכנות הדיגיטל, אתם רוצים לבדוק אותה, צרו קשר.